שלום חברים, הפעם ניתן נקודה למחשבה בנושא של מילוי הרצון. אחד הדברים הכי בסיסיים שבן אדם מאמין בו, או שהוא חושב אותו, זה שכשיהיה לו את מה שהוא רוצה, יהיה לו יותר טוב. בן אדם עושה פעולות בשביל למלא את רצונו. בן אדם חושב שאם הוא ימלא את רצונו, יהיה לו יותר טוב. והשאלה היא, האם זה יהיה נכון לומר שכאשר אתה מלא את רצונך, יהיה לך יותר טוב? אז לכאורה התשובה היא שכן, עובדתית יש לך רצון, אתה ממלא אותו, נהיה לך יותר טוב. נהיה לך טוב, יותר טוב. אבל השאלה היא כזאת, אם באמת כשאתה ממלא את רצונך, נהיה לך יותר טוב, האם יהיה נכון לומר שכאשר אתה מלא את כל רצונך, יהיה לך 100% טוב? שימו לב, אם למלא את רצונך זה דבר טוב, ורק טוב, אז לכאורה, אם אתה מלא את כל רצונך, אמור להיות לך טוב, ורק טוב. אם נאמר שלמלא את רצונך, כאשר אתה ממלא את רצונך, זה דבר טוב, זה דבר שעושה לך טוב, אז מכך ניתן להסיק שאם אתה תמלא את כל רצונותיך, יהיה לך רק טוב. כי אם רע לך בגלל שאתה לא ממלא את רצונך, ואם אתה ממלא את רצונך יהיה לך טוב, מסקנה, אם אתה ממלא את כל רצונך יהיה לך רק טוב, כי אין שום דבר שהוא נגד רצונך. אבל השאלה אם זה נכון או לא. איך נדע אם זה נכון או לא? הבן אדם יכול להתבונן, שב עם עצמך, ותתחיל לדמיין. הגיע הזמן לדמיין. תדמיין שכל מה שאתה רוצה קורה. הכל קורה. תדמיין שאלוהים מתגלה לך ואומר לך, נעים מאוד, אני אלוהים, כל מה שאתה רוצה אני נותן לך. אז אתה אומר, לא יודע מה בא לי להחליף אותך. אז הוא אומר לך, תחליף אותי, רק חיכיתי שתבקש, תחליף אותי. ואתה אומר לו, אבל אני רוצה לדעת שאני אלוהים ושאי אפשר אחר כך לקחת לי את זה. אז הוא אומר לך, ברור, אני מזמן רציתי להתפטר, בוא תחליף אותי, ימי עכשיו אתה אלוהים, הוא חותב לך, כותב מכתב התפטרות שהוא לא יכול לחזור בו. הוא נותן לך להיות אלוהים ואתה מרגיש שאתה אלוהים ב-100%, שכל מה שאתה רוצה קורה, שלא קורה משהו בלי שרצית אותו, ושאתה לא רוצה משהו בלי שהוא קורה. נכון? מצב מושלם. כל מה שקורה, אתה רוצה. כל מה שאתה רוצה, קורה. תדמיין את זה. איך זה מרגיש? אז בשתי שניות הראשונות אולי זה מרגיש מגניב, אבל אם אתה חושב על זה טיפה, אתה לא מרגיש מזה טוב. והשאלה היא, איך זה יכול להיות? אם למלא את רצוני זה דבר טוב, אז למה כשכל רצוני מתמלא זה דבר רע? איך זה יכול להיות? אם אני אומר לך שאתה רוצה להיות יותר חזק, אז מה היגיון אומר? שאם תהיה הכי חזק, אם יהיה לך את כל הכוח שבעולם, אז אתה תהיה הכי חזק. אבל אם אני אומר לך, תקשיב, ככל שיהיה לך יותר כוח, אתה תהיה יותר חזק, אבל אם יהיה לך את כל הכוח שבעולם, אתה תהיה הכי חלש. זה הגיוני. אומר לך, ככל שיהיה לך יותר כסף, אתה תהיה יותר עשיר, אבל אם יהיה לך את כל הכסף שבעולם, אתה תהיה עני. זה לא הגיוני. אבל זה מה התופעה שקורית פה. ככל שאתה מלא יותר את רצונך, יהיה לך יותר טוב. אבל מצד שני, אם אתה מלא את כל רצונך, יהיה לך רע. אז מה זה אומר? שלמלא את רצוני זה טוב או רע? או שזה בכלל לא משנה? בקיצור חברים, המטרה היא שכל בן אדם יתבונן בדברים, ויחשוב עם עצמו, האם באמת למלא את רצוני זה טוב ואך ורק טוב? כי בן אדם קם בבוקר ויש לו מטרה, אני רוצה להרגיש כמה שיותר טוב, ואני רוצה למלא את רצוני, ואני רוצה למלא את רצוני כמה שיותר. אבל, האם באמת אתה רוצה למלא את כל רצונך? כי אם אתה תחשוב שלמלא את כל רצונך יעשה לך רע, אז אתה יכול להסיק מכך שאתה לא רוצה למלא את כל רצונך. אבל אם אתה לא רוצה למלא את כל רצונך, אתה לא יכול להרגיש רע, כי כל פעם שקורה משהו נגד רצונך, אתה יכול להגיד אז מה, אבל אני לא רוצה למלא את כל רצוני. בקיצור, המטרה היא להתבונן בדברים האלה ולהבין שיש יתרון בלמלא את רצונך, ויש יתרון בלא למלא את רצונך. ומי שמבין את זה, הוא גם אמור להרגיש אם זה טוב, שהוא מבין שזה טוב שהוא לא אמור למלא את רצונו, אבל הוא גם אמור להרגיש רע, כי הוא עדיין רוצה למלא את רצונו. כי אם מישהו יהיה שלם ב-100%,
אם בן אדם ב-100% יבין את מה שאמרתי, ויסכים ב-100% עם מה שאמרתי, ויגיד, הבנתי ב-100%, שאני לא רוצה למלא את רצוני ב-100%. זאת אומרת, מבחינתי שרצוני לא יתמלא ב-100%, אם בן אדם יגיד את זה, אז אוטומטית רצונו יתמלא ב-100%. ואז הוא יצא מהמשחק. בקיצור, חברים, כל אחד ישאל את עצמו, האם באמת ככל שאני ממלא יותר את הרצונות שלי, יותר טוב לי? אם כן, אז איך יכול להיות שאם אני אמלא את כל הרצונות שלי יהיה רע? יש פה משהו טריקי לגבי הסיפור של הרצונות. אולי הרצונות בכלל לא קשורים לטוב ולרע, אולי יש פה איזה סיפור אחר. ותחשבו על זה בהצלחה.